מעשינו בהווה משפיעים על העתיד. זה נכון גם לגבי ביטחון משק האנרגיה ויכולת הייצור שעולה לצריכה. קרנות המחקר והפיתוח של משרד האנרגיה והמים הן דוגמה לכך. הקרנות תומכות במימון מחקרים אקדמיים, פיתוחים בתחומי אנרגיה מתחדשת, פיתוח תחליפי דלקים ופיתוחים נוספים שמטרתם חיסכון והתייעלות באנרגיה. בזכות תמיכת הקרן התאפשר לנו לראשונה להקים מיזם טורבינות רוח המפיק אנרגיה מתחדשת במחירים ללא סובסידיות. מימון כזה מאפשר לנו את הגדלת העצמאות האנרגטית לצד התעשייה בפריפריה. אבל עד שתוצאות המיזמים האלה יתממשו, אנחנו חייבים לחסוך ולהתייעל כבר עכשיו. ישראל עוברת לאנרגיה חיובית.